שבועיים בדיוק לבחירות המקומיות בערים ובמועצות המקומיות. אנחנו היום מסקרים את היישוב הצפוני בישראל, ובאולפן מצטרף אלינו כבר ראש המועצה המקומית מטולה, הרצל בוקר, שמתמודד על קדנציה נוספת. ערב טוב לך. ערב טוב לכם. אז בואו נתחיל משאלה שמעניינת את כולנו, מה מבדיל אותך, מה מתמודד מולך? מה שמבדיל אותי מהמתמודד מולי, ישנה איזושהי אמרה שאומרת שאם יש קשרים לא צריך כישורים. במקרה הזה לי יש גם את הקשרים וגם את הכישורים, ויש לי יתרון שאני ראש מועצה מכהן שהעשייה מוכחת על פני השטח. דבר שני, אני ראש מועצה של כולם, בלי יוצא מן הכלל. לעומת זה, לפני 5 שנים הפרידו את מטולה בין חקלאים ללא חקלאים. אנחנו היום... תכף נדבר על זה. באמת אמרת לפני 5 שנים, איך אתה יכול לסכם את הקדנציה שלך? אני יכול לסכם את הקדנציה שלי בצורה כזאת שאני הערתי את מטולה מתרדמת ארוכה שהייתה במשך 10 שנים לפניי. התרדמת הזאת הייתה חוסר חיים למעשה ליישוב. היום אני החייתי את מטולה, תרתי משמע. אפילו בנחל עיון, מאז שגילו אותו בכלל עוד לפני הברון, בקיץ הוא היה יבש, היום מזרימת מים, היו מבנים ש... היו נטושים ומתים ליפול ללא בטיחות, היום כולם מחודשים. היו פעילויות של מתנס, חינוך והכל במבנים בעייתיים, היום כולם מחודשים. מה הכי חשוב מכל הדברים האלה? מה הנושא הכי בוער? הכי בוער למטולה כרגע זה 2 דברים שצריך להעלות. את הנושא של החינוך הרגיע, החינוך הפורמלי והבלתי פורמלי, כל הזמן בסדר עדיפות רציני. ודבר שני, להחזיר את הצעירים מהמרכז הביתה וליצור להם מקומות תעסוקה. מטולה ב5 שנים האחרונות קידמתי תוכנית ל-127 יחידות דיור. היה סיכום ביום 5 האחרון עם משרד השיכון שהם יוצאים למכרז עוד השנה לביצוע פיתוח. חדשות טובות. אני רוצה להראות לך קטע עם כתבה מלפני כמה חודשים עם דוד אזולאי שאמר כמה דברים, אני רוצה שתתייחס אליהם. בוא נראה רגע קטע מהכתבה. חשמל, מים, ארנונה, אוכל, הכל מתייקר לנו. בואו ניקח את הגוף הזה שנקרא, בתוך מועצת מטולה, שנקרא החברה הכלכלית, שלצערי היום משמש רק צינור העסקת עובדים דרכו. בואו ניקח ונפעיל אותו לטובת תושבי מטולה. אנחנו לא פוליטיקאים, אנחנו באים מתוך המקום שבאמת לשנות, ובאמת לעשות סדר ולהביא את מטולה למקום אחר. כן, אז בהנחה שאתה כן מתכחש לדברים, תן לנו דברים חיוביים בחברה הכלכלית. חברה הכלכלית נוסדה כחברה שתפתח תיירות ביישוב. כל פרויקט שמטולה אמורה לעשות אותו נבחן גם בהיבט האם תבצע את זה החברה הכלכלית או לא. המנכ״ל של החברה הכלכלית הוא מן הסתם גזבר, כי זה יישוב למעשה קטן. ובחוות דעת הכלכליות שנותן גם הגזבר, הכדאיות של פרויקטים בהיקפים שאנחנו מבצעים אותם כיישוב קטן הם לא כלכליים. וכל האמרות האלה שלא, שאפשר לבצע יותר, כנראה לא מבין מה זה חברה כלכלית עירונית, כי חברה כלכלית עירונית אמורה לפעול כמו רשות מקומית. אוקיי, שאלה אחרונה לסיום, אבל באמת בקצרה, אמרנו על איך מביאים את הצעירים ליישוב. זה משהו שהמתמודדים מדברים עליו, איך אתה תעשה את זה? קודם כל, אנחנו נותנים פלטפורמה, והיא קיימת היום, של החינוך הרגיל והבלתי פורמלי במטולה ברמה גבוהה מאוד, שיש, שהילדים שלהם יוכלו להיות שם. דבר שני, המגורים שאנחנו מייצרים כרגע, ושנה הבאה אפשר יהיה לשווק 98 יחידות דיור, כי היתר זה בדונם, יהיה לאנשים וחסרי הדיור שכרגע מחכים כולם, ואני יכול להגיד לך שקרוב ל-230... דיור וחינוך, אתה אומר, זה הפתרון. דיור, חינוך. הרצל, אנחנו מאחרים. ודבר אחרון הכי חשוב, התושבים צריכים לדעת. אני ב5 שנים הבאות ראש המועצה שלהם, והם יכולים לא להיות מודאגים, כי כל התכנונים והפרויקטים שאנחנו כרגע מובילים, הם מתבצעו, כולל הדיור, כולל החינוך, וכולל תעסוקה שאנחנו מבצעים כרגע עם כל השותפים שלנו פה בגן. הרצל, תודה רבה לך ובהצלחה. תודה לכם.